אני רוצה להראות לכם איך להכין מסלול בגוגל מפות. אני נוהג להכין את המסלול במחשב ולהעביר אותו לסלולרי. ככה נוח לי. אפשר להכין את המסלול ישירות בסלולרי, באותה צורה, רק שימו לב שהלחצנים והבקרים בסלולרי שונים מעט. אז אנחנו פותחים את גוגל מפות. לוחצים על סמל המסלול. אם המפה לא בעברית ורוצים לעבוד בעברית, לוחצים על סמל התפריט. לוחצים על פקודת שפה. ובחלון שיפתח בוחרים עברית. אני אדגים הכנת מסלול מתחנת הדלק בכביש 6 דרום למפלסים ולחמי יואב. את המסלול בונים על ידי הוספת יעדים על המפה וגוגל מחבר ביניהם. את היעדים אפשר להוסיף בשתי דרכים: בהקלדת המיקום המבוקש או בסימון באמצעות העכבר. אני אראה את שתי הדרכים. תחילה מסמנים ברשימת היעדים את נקודת המוצא. אני אקליד דור אלון נען מערב. ואשר את הבחירה המתאימה. אפשר לאשר באנטר או באמצעות העכבר. רצוי בעכבר כי כך ניתן לבחור באפשרות הרצויה לנו. היעד יתווסף על המפה. אפשר לעשות זום באמצעות הגלגלת בעכבר. אני רוצה להגיע למפלסים דרך צומת בית קמה, נתיבות וצומת סעד. אז בשורה הבאה ברשימה אני אקליד צומת בית קמה. ואשר. וגוגל מיד יסמן את המסלול. כדי להוסיף שורה ליעד, לוחצים על סמל פלוס שבתחתית הרשימה. ניתן להזין עד 10 יעדים ברשימה. כדי למחוק יעד מהרשימה, מציבים עליו את הסמן, ולוחצים על ה-X שיופיע בקצה השורה. אני אוסיף שורה ואקליד בה נתיבות. ואשר. וגוגל מיד יסמן את המשך המסלול. אוסיף עוד שורה לצומת סעד. ועוד שורה למפלסים. והחלק הראשון של המסלול הושלם. כעת אפשר לראות שבעצם אין צורך ביעד נתיבות, כי הכביש עובר דרכו, אז אני אמחק אותו בלחיצה על ה-X. ורואים שהמסלול לא השתנה. בהמשך אני רוצה להגיע לחמי יואב, דרך כביש 34, כביש 4 וכביש 35. לנוחיותי אני אבצע זום באמצעות הגלגלת בעכבר. כדי לסמן את כביש 34, אני אציב עליו את הסמן. אלחץ בלחצן הימני, ובתפריט שיפתח אבחר הוסף יעד. היעד יתווסף על המפה וגם ברשימת היעדים. אני אוסיף גם את כביש 4
ואת כביש 35. בסוף אקליד את נקודת הסיום, חמי יואב. גם כאן ניתן לראות שהיעד כביש 35 מיותר, אז אני אמחק אותו. זהו, בניית המסלול הסתיימה. למסלול הזה יש כתובת שאפשר לשמור לשימוש בזמן הרצוי לנו וגם לשלוח לאחרים. לקבלת הכתובת לוחצים על סמל התפריט ויורדים לשיתוף והטמעה על המפה ולוחצים. בחלון שיפתח בתצוגת שליחת קישור לוחצים על העתק את הקישור כדי להעתיק לזיכרון את הקישור שמופיע מימין. זהו. כעת אפשר להדביק את הקישור הזה במסמך, במייל או בהודעת SMS או וואטסאפ ולשמור לעצמכם או לשלוח לסלולרי או לאחרים. זה הכל.